מייק אובר מטורף לחדר הרחצה שלי בפחות מ-500 ש"ח. בעל הדירה שלי בחר את הקרמיקה הזו לפני 15 שנה ואני נושאת בתוצאות. כששמעתי ששיפוץ יעלה מעל 50,000 ש"ח, החלטתי להיות יצירתי. הדבר הראשון שעשיתי זה לדאוג שבעלי יעבוד נקי, ככה שבסוף תהיה לי פחות עבודה. אז קניתי אל תלכלך, ניילון כיסוי עם סרט דביק כדי לצמצם לכלוך מיותר ולהגן על שאר הרהיטים. הוספתי גם כמובן אל תלכלך ניילון כיסוי לרצפה. הדבר השני שנשבעת לכם שחיכיתי לו שנתיים זה לצבוע את הקרמיקה בצבע חדש. השתמשנו בצבע לחרסינה וקרמיקה של יעקבי, שהוא מושלם בדיוק בשביל זה, עם עמידות גבוהה ללחות ומים ושומר על מראה נקי לאורך זמן. לבינתיים שהצבע מתייבש, עברנו לארון עם שתי המגירות הסוררות שחייב לעשות איתן משהו. אז התחלנו בשיוף קליל להסרת לכלוך ושומן, וגם כדי שהצבע יישב יותר טוב, ומגיעים לשוס צבע הידרואמייל על בסיס מים ללא ריח לוואי וללא סימני הברשה. בגלל שזו אמבטית ילדים, נתתי לבת שלי לבחור את הצבע, אבל כיוונתי אותה מאוד מאוד, וככה יצא שהיא מרוצה, שהשתתפה בבחירה, ואני קיבלתי את הצבע שרציתי מראש. הוספתי קצת אקססוריז חדשים בשביל האווירה, שעלו לי עוד כמה גרושים, וקלטו את המהפך לפני ואחרי של האמבטיה שלי, עם חיסכון של עשרות אלפי שקלים. בשקלול סופי בזבזתי עליה רק 490 שקלים, ואני לא מאמינה שזו האמבטיה שלי עם שדרוג קטן שעושה הבדל גדול.